okay. Hi, how are you? I'm Shaykh Nadi from Dubai. We're at Mole Fast. Bear Brick. אוי. וגם, הוא ממש לא יכול להחליף הוא שם. תשכיב את זה אולי. איזה יפה זה. גם לאמא שיש מגן של הדובי הזה. באמת מאוד מאוד יפה, מאוד מושקע. היה המון המון באמת, אבל באמת ממש יפה. אתה אוהב? לא, אתה מסתכלי. אתה מסתכלי לאחור שלו. בוא נראה אותה מקרוב. באמת, הוא יותר פערות של שפלי. הוא כאילו... ממש יפה, תתחדש. ממש יפה. וגם את הקטן, שזה יכול להיות התינוק שלו. הכיסוף מתנה מאוד מאוד מושקעת, ולבר ואתראה בסוף הרבה. ביי.